סילקו את הפיליפינים, לקחו את הקושים, העבודה בכלל ירדה. אנשים על הפנים, יש אנשים שאין להם ברירה, אין להם מקצוע אחר, אין להם דברים אחרים. הם בתחום הזה, בענף הזה, אם זה ביגוד, אם זה נעליים, כל הקטע הזה, והם ממשיכים לעבוד, אבל ככה כולם על הפנים. אתה יודע כמה זרים לקחו? כמה זרים לקחו? בזכותם, הם אנשים יותר מנומסים, יותר תרבותיים, יותר נחמדים מהישראלים ובכל בן אדם אחר. לא, זה לא טוב שגירשו אותם. בזכותם, יש לך לחם להביא הביתה, להביא אוכל הביתה לילדים, לגוזלים. אם לא הם, חבל על הזמן. מרוב שהם כאלו נחמדים, כיף לדבר איתם, כיף לעבוד איתם, כיף לחיות איתם. הם אנשים שקטים, לא כמו ישראלים חיות. כללות, איומים, סכינים, רציחות. אלו אנשים תרבותיים, לא כמונו סבלה. העם היהודי בנה את המדינה, והעם היהודי יהרוס את המדינה. זה אמת או לא אמת? עכשיו אני שואל אותך, מה עשו על ההתנתקות, מה עשו? העם היהודי בנה, הקים התנחלויות, והעם היהודי הורס את המדינה, מתנתק. מי רצח את רבין? לא ערבי, לא פיליפיני, יהודי. עובדים זרים הרבה היו פעם. עכשיו אין רוסים, לא באים רוסים, לא באים רומנים, אני לא רואה אותם, לא באים צ'יינים. היה קצת פרנסה בשבילי. הם נמוכים כל הזמן, צריך לקצר ולעשות משהו. לפני ביבי בזמן, היה תקופה, היה עבודה, היה אנשים. עכשיו פה כל יום יותר גרוע, כל יום יותר זבל, כל יום יותר רוע נפש. שיש עובדים זרים יותר טוב. זה יותר טוב? נכון, זה האמת. אבל אומרים שהם לוקחים את הפרנסה ליהודים? אף אחד לא לוקח פרנסה מאלוהים. אתה ממשלה יודעת מה היא עושה. אתה מרוצה? אני מרוצה, ברור השם. מרוצה מהממשלה? אני מרוצה מהממשלה על הראש שלי. יש לי ביטוח לאומי, יש לי אסירי סיום מהסוכנות, יש לי נכות מקבל, ברוך השם. אני מבסוט מהמדינה. אם אני נשאר ברעב, אני מבסוט מהממשלה. אני מבסוט מהממשלה. נשבע לך. באלוהים, יותר טוב מהישראלים במיליון אחוז. זה אחד. אבל מה, אולי ישמעו אותי משרד הפנים משהו, מגיל 40 ולמטה ייתן להם לגרש אותם, אבל מגיל 40 ולמעלה נשים, בחורים, הם מחפשים לאכול. ישראלים לא קונים, ישראלים מחפשים זול, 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 זול. האלו הזרים לא שואלים אפילו כמה זה עולה. כמה זה? כך ללך הביתה. כשיום יש פה שוטרים, אין פה עבודה בכלל. בכלל, אני ראיתי. כשיש פה שוטרים, אין הרבה עבודה בכלל. אני מצביע תמיד את האמת, או ש"ס, אמנם אני דתי בלב, מתפלל יום-יום, מניח תפילין יום-יום, מצביע תמיד ש"ס, או מערך, את פרס. היה עובדים זרים בוודאי שהיה עבודה יותר טובה. זה גם כן נתן מכה מתחת לחגורה, העובדים הזרים. נתנו לנו גם כן עבודה, גם את זה אין. אני מסכימה שהם לא יבואו לכאן ולא ילכו כל הדולרים לחוץ לארץ והילדים שלי יעבדו כאן בארץ. היום כל החברה הזאת היא ממש מקולקלת, כי יש גם חברות שהיום אתה הולך לעבוד בבנק, אז אתה לא עובד של הבנק, אתה עובד חברה קבלנית, הוא מקבל פי שלוש ואנחנו מקבלים את האגורות. הקבלנים האלה, גם כן זה שהרס את המדינה. אני אגיד לך את האמת, אם יבטלו את כל הקבלנים בארץ ישראל, וזה יהיה כמו שפעם היו הולכים ללשכה ואתה רוצה לעבוד, אתה הולך דרך הלשכה או דרך העיתונות ואתה מדבר ישיר או בקופת חולים, או בחברת החשמל, או בבנק, אם אתה לא עובד קבלן, זה הדבר הכי טוב. הבן שלי רב סרן נמצא, החתן שלי עובד בטבע. את רואה איזה עתיד יהיה לו כשהוא יסתדר מהצבא? מה הוא יכול לעשות? לבן שלי יהיה לו תואר ראשון. ומה הוא יכול לעשות? הוא כבר רצה לברוח מהארץ. אבל מה יהיה? כמו עובדים הזרים. כמו העובדים הזרים. לא, למה? בלונדון ישלמו לו יותר. וגם החתן שלנו מהנדס בניין, והוא עובד אצל חפציבה, והוא רוצה ללכת לאפריקה, כי שם משלמים לו הרבה כסף. מה אכפת לי שמשם יבואו דולרים לפה? ושהבת שלי תביא... אז גם הבן שלך אולי יכול להיות מהגר עבודה בלונדון מחר. כן. אני חושבת שבמדינה הזאת מישהו רוצה לעבוד, מישהו לא עצלן, אז זה הכי טוב. אבל זה שביבי הוריד את הביטוח לחד הוריות. ולכל האנשים האלה, זה הכי טוב שבעולם. אה, זה טוב? טוב מאוד. למה? כי הם לא רצו לצאת לעבודה. למה אני צריכה לעבוד ולשלם להם? אתה החלטת להיות חד-הורית, תפרנס את הילד שלך. זה לא יכול להיות שאתה חד-הורי והממשלה תפרנס אותך. למה שאני צריכה, אני בת 60, אני צריכה לעבוד ולשלם לביטוח לאומי?